היום אני רוצה להראות לכם איך למצוא ואיך לעצב רקעים וירטואליים לזום דרך קנווה. באופן עקרוני אפשר להשתמש בקנווה בחינם, ויש את קנווה פרו שזה בתשלום. קנווה פרו נותנת לכם קודם כל גישה לכל מאגר התמונות והווידאו והפונטים ועוד המון דברים בלי הגבלה. אם אתם רוצים להתנסות בקנווה פרו ולראות באמת מה זה נותן לכם, אם זה מתאים למה שאתם רוצים, אני אשים קישור למטה בתיאור הסרטון שתוכלו להיכנס בקלות ובאמת להתנסות בקנווה פרו. אז כרגע אני בעמוד הראשי של קנווה, נכנסתי עם הפרטים שלי, עם המייל והסיסמה, וחיפשתי כאן בכל הקטגוריות רקע וירטואלי של זום. פשוט דפדפתי בעזרת החיצים. אם אתם לא מוצאים את זה, תמיד אפשר לכתוב פה למעלה בתיבת החיפוש רקע וירטואלי של זום. אז כרגע אני כאן ואני לוחצת. אז כאן יש לנו את כל השטח הלבן שעליו בעצם יהיה הרקע, הרקע שנבחר. וכאן בצד ימין יש לנו כל מיני תבניות וכל מיני דוגמאות של רקעים. חלק מהתוצאות זה תמונות רגילות, תמונות סטטיות שהן לא זזות, וחלק מהתוצאות יכול להיות שזה יהיה פשוט רקע שהוא וידאו. בנוסף, על חלק מהתוצאות יש כאן גם סימן של כתר. והסימן הזה אומר שאותו פריט מסוים, במקרה הזה רקע של זום, הוא בתשלום. אוקיי? הוא זמין רק למי שיש לו קנווה פרו. וכל דבר אחר שאין בו את סימן הכתר, אפשר להשתמש חופשי. אז אם גוללים כלפי מטה, יש כאן באמת המון המון עיצובים ורעיונות לרקעים שונים. נחפש פה משהו מעניין. אני אקח למשל את הרקע הזה. בואו נגיד שאני רוצה להוריד את הכיתוב. אז אני מסמנת, וברגע שיש מסגרת סגולה, אני עושה דליט. אפשר גם לעבור לכאן וללחוץ על פח האשפה. ואני אסמן גם את זה, את הרקע של הטקסט, ואני אעשה דליט. ואז יש לי את התמונה הזאת, ובואו נגיד שהתמונה הזאת, לצורך הדוגמה, זאת התמונה שאני רוצה שתהיה לי כרקע בזום, בשיחות הזום שלי. אז בשלב הזה אנחנו צריכים לשמור את התמונה. אז אנחנו עוברים לכאן, ולוחצים על כפתור שתף, ולוחצים כאן על הורד, ולחיצה נוספת גם כאן על הורד. ואז יש לי כאן חלונית, שאני יכולה לשמור את התמונה. תשמרו את זה איפה שאתם רוצים, תקראו לזה איך שאתם רוצים, ותלחצו כאן על save. אם אתם לא רואים אצלכם את החלונית, של שמירת הקובץ, אז התמונה תישמר אצלכם אוטומטית בתוך תיקיית הורדות, בתוך תיקיית דאונלוודס. ואם אני מסתכלת פה למטה, אז התמונה נשמרה. בשלב הזה אנחנו יכולים לסגור את קנווה, כרגע אני אמזער אותה, ונפתח את זום. עכשיו אנחנו צריכים להגדיר את התמונה בתוך הזום. אז אנחנו עוברים לכאן, לגלגל השיניים. להגדרות. ובהגדרות אנחנו עוברים כאן לבקגראונד ואפקטים. ואם נסתכל כאן למטה, אז יש לנו כאן רקעים וירטואליים שהתוכנה נותנת לנו, שזום נותנת לנו. וכדי להוסיף לכאן את התמונה שמצאנו בקנווה, אנחנו לוחצים כאן על הפלוס. ואנחנו עושים כאן הוספת תמונה. Add image. אם זה היה רקע של וידאו, היינו בוחרים כאן הוספת וידאו. ואז אנחנו מגיעים לאיפה ששמרנו את התמונה, אז אנחנו מסמנים את התמונה ועושים open. והנה היא מופיעה פה, ביחד עם כל התמונות, ואז אנחנו יכולים להשתמש בה, כשאנחנו בשיחות זום. כרגע אצלי אין מצלמה, אז אתם לא רואים את זה בפועל, אבל כשתהיו בשיחת זום, ותרצו להשתמש באותו רקע מסוים, אז תגיעו לכאן, להגדרות, לרקעים וירטואליים, ותבחרו את הרקע.
יש כאן באמת מבחר גדול מאוד. אפשר גם לעבור כאן למעלה ולחפש תבנית מסוימת, תבנית של רקע מסוים. למשל, כתבתי פה Office Background, רקע של משרד, וקיבלתי כאן תוצאות שמראות לי באמת המון רקעים של משרדים. ואני יכולה לבחור איזה רקע שמתאים לי, וגם אותו להעביר לזום, כמו שראינו, וככה אתם יכולים ליצור לעצמכם בעזרת קנווה המון רקעים וירטואליים, לעצב אותם איך שתרצו, ולהשתמש בהם בשיחות זום. אם אהבתם את הסרטון, אתם מוזמנים לעשות לייק. תודה רבה שצפיתם, שיהיה לכם יום נפלא, וניפגש בסרטון הבא.